אולי נדבר על קונסטלציה, אבל בעיניי, קודם כל, כשמדברים על קרמה, מה זה בכלל קרמה? כי חוץ מהמושג karma is a bitch, אנחנו לא באמת יודעים מה זה קרמה, ובא לי להגיד שיש כמה דרכים להסתכל על קרמה. הדבר שכולנו מכירים, ובאמת המשמעות ההודית, ההינדית של קרמה, זה סיבה ומסובב. בפולנית קוראים לזה, אתה אוכל את הדייסה שבישלת, אז בפולניה ככה אנחנו מסתכלים, וזה אותו דבר, זה קרמה. התפיסה שאני מגיעה ממנה לקרמה היא משהו אחר. קרמה זה מצבור של אנרגיות שמגיעות איתנו לגלגול, אז קודם כל כן אני מאמינה ועובדת עם גלגולים קודמים, והן מגיעות איתנו ומניעות את דרכי הפעולה שלנו. ואנחנו מגיעים עם קשיים או עם דפוסים, חלקם אנחנו יורשים בהעברה בין דורית מהשושלת, חלקם אנחנו גדלים עם ההורים שלנו, וחלקם אנחנו מגיעים מגלגולים קודמים איתם, והם מנהלים אותנו. ואנחנו חושבים שזה אנחנו, אבל בעצם הם מנהלים אותנו. ולצאת ממעגל הקרמה בעצם בא ואומר, הדבר הזה כבר לא מנהל אותי. זאת אומרת, החיים שלי אולי יישארו כמו שהם, אבל אני אתנהל מול הדבר הזה אחרת. אני אגיב לזה אחרת. אני אפסיק להתרגש מהדבר הזה שאני פוגש. אז לצאת ממעגל הקרמה לא בא ואומר שאני אהיה בן אדם אחר. אני לא אהיה פתאום עם שיער שחור ועיניים כחולות, אני תמיד אשאר בצבע העיניים החומות שירשתי מהוריי, מאמא שלי, אבל אני אתייחס לדברים אחרת. אז יציאה ממעגל הקרמה היא באמת איזשהו מרחב שבו אני משתנה. ובהיבט הזה אני אגיד שכל טיפול שמשנה אותי בהתנהלות פיזית, לא רק באני חושב אחרת, אלא אני ממש משתנה אחרת, הוא מאפשר לי לצאת ממעגל הקרמה. אני אגיד שכשאני יוצאת, הרבה פעמים גם הסביבה שלי יוצאת. זאת אומרת, כשאני משתנה, גם הסביבה שלי משתנה. יש כאלה שפחות יאהבו את זה, יש כאלה שילכו איתי יותר בשמחה, אבל לחלוטין זה הדבר. קונסטלציה קרמטית היא באמת איזושהי דרך לעבוד ישירות עם מסע הנשמה שלנו. אנחנו עובדים עם שיעורים נשמתיים, עם הסכמים נשמתיים, מסירים נדרים, שמונעים מהבן אדם באמת לחיות לגמרי את הפוטנציאל שלו. אבל מבחינתי פה חשוב לי להגיד, קרמה היא לא עונש. היא לא אנחנו נענשים על משהו, או לחליפין, היינו לא בסדר בגלגול קודם, אז עכשיו אנחנו נענשים. אלא אני אלך לרגע להרצאה של ניר, אני באה ואני אומרת, קורה משהו, אבא שלי חלה בסרטן, ובמשך 3.5 שנים הסרטן חזר 4 פעמים, בכל פעם אני באתי ואמרתי, אז מה יש לי ללמוד מזה? זה לא עונש. זה מרגיש כמו עונש לגמרי, הייתי המטפלת העיקרית, זה מאוד מרגיש כמו עונש, אבל זה לא עונש, יש פה למידה בשבילי. וכשחיפשתי מה הלמידה, יכולתי להתמודד יותר טוב, ובאמת אני יכולה להגיד שבפעם הראשונה הלמידה הייתה כל 3.5 שנים הלמידה הייתה מערכת היחסים שלי עם אבא שלי, אבל בפעם הראשונה זה היה ממש הארדקור מערכת היחסים שלי עם אבא שלי, בפעם השנייה זה היה יותר מערכת היחסים שלי דווקא עם האחים שלי, ולייצר בחזרה איזשהו סדר באחריות. זאת אומרת, כל פעם, ברגע שניגשתי למה יש לי ללמוד, אז הרגשתי פחות בעונש, ויכולתי להתמודד עם זה יותר טוב. ואני רוצה גם להציע את זה ככלי, שקורה משהו, זה לא מה השיעור שאני לומד, אנחנו לא יודעים, לפעמים השיעורים הם בכלל לא מה שחשבנו. גם שוב, כשאבא שלי נפטר, אז בלילה של הפטירה שלו, לילה אחרי, הוא בא אליי, והסיפור שהוא סיפר לי על למה הוא חי את חייו כמו שהוא היה כל כך שונה ממה שאני חשבתי, וכשתקשרתי את ההדרכה שלי ומה שהם סיפרו לי על
למה אני הייתי המטפלת העיקרית של אבא שלי, לא היה שום קשר בין זה לבין מה שאני חשבתי, אז מה אני לומד? לא מה השיעור, לא מה אני צריך לחפש. ואני כן רוצה לתת לכם עוד קליק, שיש לכם איזושהי אמונה על משהו, נגיד החיים קשים, עצמו רגע עיניים ותשאלו, זה שלי או לא שלי? כי אם זה לא שלכם, זה או של השושלת או של גלגול קודם, זה לא שלכם, ואתם לא חייבים להחזיק את זה עליכם. תודה רבה, יעל. עוד פעם אני מרגיש שאנחנו רק נוגעים ממש לגמרי. בקצה, אבל אני מקווה מאוד שנצלול לתוך הקרחון בהמשך. נושא מרתק שאנחנו נגיע בשלב השאלות. אז אנחנו עכשיו מגיעים לשלב השאלות לפי הסדר. אנחנו מתחילים עם דוקטור מירב קלו, שסיפרה לנו על תודעה וחיידקי המעיים.